טוב, שלום לכולם. אנחנו כבר בישורת האחרונה של שער האיחוד והאמונה, חלק השני של ליקוטי אמרים, תורה שסבירתה שעות החסידות. נחבור בקצרה על פרק ז', אותו עסק משבוע שעשו פרק יסודי, ובעצם היום נשלים פרק ח', ט' וי' עם הפנים קדימה. ואני אשתף אתכם אחר שבאמת אף על פי שאני כבר, ברוך השם, זוכה להיות לעסוק ולהיות מחובר לתנא כבר כמעט חצי מהחיים שלי, אני לא אגיד כמה אני, אבל לא כזה מבוגר, עדיין כל פעם שאני עוסק בתניא ככה, בטח בעיון, אז זה מפיח בי ממש רוח חדשה של עבודת שם, של דבקות של אמונה, וגם עכשיו, ברוך השם, בשער האיחוד, כשאנחנו עומדים על איחוד העילה, איחוד התתאה, אז ממש מרגיש בצורה בשבועות האחרונים, איך המקום הזה של השם אלוקינו, השם אחד, שאלוקות זה הכל, או ברוך שמות רואה לבד, הכל זה אלוקות, זה ממש, זה לא סתם סיסמה, זה לא, זה להלישות את זה, אז תודה. תודה שאתם מזכים אותי ככה לעסוק בזה, ונחבור בקצרה, אחרי מפרק זין, שרבנו בעצם מתחיל כבר רובד נוסף בסוגיה של אחדות השם. כלומר, מלבד זאת שהקדוש ברוך הוא אמרנו, כן, אחד יחיד ומיוחד הוא המצוי היחידי, והנבראים הם בעצם חסרי ערך ביחס אליו, הם בטלים אליו, כן, בחשיבות כלפיו. כלומר, התפיסת המקום כביכול המציאות של הנבראים מתחילה בדרגה התחתונה ביותר של סרט של שאלות, של ספירת המלכות, אבל עדיין, מלבד זאת, בספירות העליות המלכות, כל הנבראים הם ממש בגדר של מוכרים כלא ממש חשיבים, בכלל לא נחשבים, לא תופסים מקום. ולכן, אז על הרקע הזה מגיע הביאור של מהו התוכן של שתי דרגות הייחוד שאותם הזכרנו בשער הספר, נכון? ייחוד העילה וייחוד התתאה. הייחוד העילה זה שמה ישראל, נכון? והייחוד התחתון רימז במילים ברור שמרותו ללא בעד. ובפרק ז', בתור הקדמה לשני אופני הייחוד, אז רבנו הסביר שבעצם כל הסיבה של הצמצום והסתר על החיות האלוקית ביחס הנבראים, זה הרצון של הקדוש ברוך הוא שתתגלה מלכותו. אמרנו שגילוי מלכות השם יתברך הוא אפשרי רק במציאות שיש מבחינה של נפרדים, שכביכול נפרדים מהקדוש ברוך הוא, כי אין מלך ולא עם. מלך יכול להיות מלך המשפחה שלו, מלך צריך למלוך על הנתינים שלו, מישהו שהוא לא המלך, אז הוא מולך עליו. אז כדי שמלכותו יתברך תתגלה, אז צריך לברוא עולם או לברוא עולמות שהם יכולים להמליך אותו. עולם לישון עליהם שהוא כביכול נפרד ממנו. בדבר זה אפשרי רק בעולמות הבריאה, יצירה ועשייה, כי באצילות הכל אצלו, הכל קודש. בעולמות הבריאה, בריאה יצירה ועשייה, יש בהם קליפות, הסתר פנים, היעדר מלכותו, וכל זה כמובן בריאת עיני בשר. כן? לא בריאת עיני השכל, אבל עולם האצילות שכולו אלוקות, אז, ובטח בעולמות שנעלים ממנו, אז, זה לא אפשרי להמליך אותו שם, כי שם הוא כבר הכל מלכותו גלויה, אין מה להמליך. אלא דווקא בעולם עם גדרים, גבולות של זמן, עבר, הווה ויהיה, גבולות של עולם עם גדרים של מקום, למעלה, למטה, צפון, דרום, מזרח, מערב, דווקא שם אפשר להמליך. עכשיו, באופן כללי אפשר לומר שאצלנו בעצם שני, לגבי האופני הייחוד השונים, ייחוד העילה, ייחוד התתאה, אפשר לומר שייחוד העילה מבטא את הביטול שקיים בעולם האצילות, העולמות העליונים, שזה הביטול הנובע מגילוי שם, הוויה, שהוא היה הווה ויהיה, בלי כל העולמות, בלי כל המסכים. והייחוד התתאה מבטא יותר את הביטול של העולמות של הנבראים בעולמות הבריאה והעשייה, וזה בא לידי ביטוי בשם אדנות, של מקום וזמן. ככה משהו בתחילת הפרק, בפרק ז', אבל בהמשך הפרק אתם זוכרים בסוף של המבואה, שבעצם הייחודים האלה נובעים מהעובדה שגם לאחר הבריאה עדיין מידת מלכותו יתברך, היא ממשיכה להיות מיוחדת באותו אופן עם הקדוש ברוך הוא. משני אופנים, ייחוד עילה שזה שם אדנות, שמשולב בשם הוויה, או בייחוד התחתון, ששם אדנות מתעלה להוויה, כמו ששם עולמות הביאה מתעלים לאצילות. אוקיי? זה, אמרנו שבייחוד העליון הביטול הוא מוחלט, בייחוד התחתון הביטול לא מוחלט, בגלל שמידת המלכות תיבורת את העולם, אז היא לא יכולה להתבטל. כי העולם התפוס, יש את העולם, יש את חסדי שהוא נברא פה במלכות, תעשייה, ואני מתבטל לקדוש ברוך הוא, אז עדיין זה אני ש... מתבטל, בשני שלבים. לכן זה לא הביטול השלם. וזה הייחוד התחתון. בעצם מה ההבדל? זה האם זה בייחוד העליון, אמרנו, אלוקות זה הכל. בייחוד התחתון, מה המשפט? הכל זה אלוקות. כלומר, יש הכל, אבל זה אלוקות. אבל בייחוד העליון, זה אלוקות זה הכל. בייחוד התחתון, זה הכל זה אלוקות. תזכרו את זה ככה בקצרה, ככה לזכור, קל לזכור את זה. עכשיו, כמובן, נגיד שכל ההבדל בין הייחוד העליון לייחוד התחתון, רק מצד הנבראים, מצד הקדוש ברוך הוא, כמובן. לגביו, או בכל מקום, בכל זמן, היה ויהיה אחד אחד ומיוחד, אם מה שמצמצם ומסוגל להפיל או למסך אותו, ככה בשפה הצבאית, למסך אותו, נכון? ולכן על פי זה נוכל להבין בצורה יותר טובה, בצורה יותר עמוקה,
איך העולם בכלל לא פועל שום שינו בקדוש ברוך הוא. אתה הוא אחד קודם שנברא העולם, אתה הוא אחד לאחר שנברא העולם. כן, אין, זה לא פועל, אין, אפילו בדעה שלו זה עושה שינוי. ולכן בסוף פרק ז' רבנו מרחיב לאחד התפיסות היסודיות ביותר של האמונה, פתרות החסידות, שכדי לדחות את ה... בזה הוא דוחה את הסברה של מי שסובר. כן, אותם חכמים שטעו בשגיגתם, ששגגו וטעו, מסובר שהצמצום הוא כפשוטו, החלנו את זה נכון שהצמצום הוא לא כפשוטו, וגם זה רק באור ולא במאור. אז זה פחות או יותר סיכום של פרק ז', עכשיו בקצה, עכשיו נתחיל לפרק ח'. ובעצם מפרק ח' ועד סיום הספר, רבנו מתמקד בעניין אחד, עניין של אחדות השם, כפי שהיא ביחס לכוחות, למידות של הקדוש ברוך הוא. אז אם בחלקים הראשונים של הספר רבנו התמקד בעיקר באחדות השם ביחס לעולמות, ייחוד יום ותחתון, אז פה עכשיו הוא מתייחס לכוחות שלו. אז פרק ח' עוסק, הקדוש ברוך הוא, זה אחדות פשוטה, והיא לא מורכבת, ביחס למהותו ועצמותו. זה הכותרת. הכותרת של פרק ט', אם תרצו, אני אשלח לכם את זה אחרי זה, כן? בוואטסאפ. אז פרק ח' אמרנו, הכותרת שלו זה הקדוש ברוך הוא אחדות פשוטה ולא מורכבת, ביחס למהות, ביחס לכוחות שלו. פרק ט', הקדוש ברוך הוא למעלה מהשכל ולא ניתן להשיג אותו. פרק י', הספירות מאוחדות עם הקדוש ברוך הוא. פרק י', גם דבר השם מאוחד עמו באחדות פשוטה. ופרק י', כל נברא מקבל חיות שונה בהתאם לצירופי האותיות, השם שלו שמהווה ומחיה אותו. אז נתחיל לאט לאט מפרק ח'. אז אמרנו, הכותרת של פרק ח', הקדוש ברוך הוא אחדות פשוטה ביחס ללקוחות שלו, ביחס לכוחותיו. עכשיו, בשיעורים של החויזר של הרבי, הרבי יואל קאן, שלי תמיד מכיר את הביאור הנפלא שלו, שם אומר, ביאור מאוד מאוד נרחב, מומלץ וחום, אז הוא מסביר, על פי הרבי, על פי החסידות, שהאמונה באחדות השם היא כוללת שני יסודות. היסוד הראשון, אין עוד מלבדו. ודיברנו על זה שזה לא אין מלבדו, אין עוד שום מציאות מלבדו יתברך, כפי שראינו עד עכשיו, ולכן כל הנבראים כולם בטלים לבורא יתברך, זה היסוד הראשון. היסוד השני, הקדוש ברוך הוא עצמו הוא אחד יחיד ומיוחד, ואין בו שום ציור, ריבוי או הרכבה. וזה לא רק יסוד בחסידות, זה יסוד בהלכה, הרמב״ם פוסק את זה להלכה, אני יכול לסודי התורה פרק אף החזאי, אני אקריא לכם, אלו על זה אחד הוא, ואינו שניים, ולא יתר על שניים, אלא אחד, שאין כי ייחודו אחד מן האחדים הנמצאים בעולם, וידיעת דבר זה מצוות עשה, שנאמר, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. הרמב״ם אומר פה, וידיעת דבר זה מצוות עשה. כלומר, לדעת את העניין של אחדות השם, זה לא פלפול הדאורייתא, זה לא איזשהו בונוס לחסידים המתקדמים. ללמוד שער הייחוד האמונה זה מצוות עשה לפי הרמב״ם. כי זה מלמד אותנו, מה זה אחדות השם? אז ליבוד גם את החטיבה השלישית, בספר שבלוני, נכון? ליקוטי אמרים, חטיבה השלישית, עכשיו דיברנו שם, החל מפרק א' כ"ב ועד פרק כ"ד, פחות או יותר, מה זה עניין של אנוכי ולא יהיה לך, והרחבנו, ופה זה הרחבה של זה. אבל זה הלכה. אז עכשיו רבנו יסביר על פי ההלכה הזאת, על פי יסביר את ההלכה של הרמב״ם, מה זה מצוות עשה לדעת שהשם אחד, על פי הפנימיות, על פי החסידות, אז נראה. בסוף פרק ז', רבנו מביא את דברי הרמב״ם, שהקדוש ברוך הוא, המהות שלו, העצמות שלו, הכל אחדות פשוטה, בשפה של הרמב״ם הוא המדע, הוא היודע, הוא הידוע, זוכרים? אז עכשיו רבנו מסביר שהדברים האלה של הרמב״ם זה נכון, לא רק ביחס לקדוש ברוך הוא בעולמות שלו, אלא גם ביחס של הקדוש ברוך הוא לכוחות שלו, למידות שלו, או בשפה הקבלית, לספירות, אוקיי? רבנו הסביר אז, בפרק ז', שהידיעה של הקדוש ברוך הוא היא לא כמו ידיעת האדם, נכון? ולכן, אם אדם עכשיו יודע, עד עכשיו הוא היה בן אדם רגיל, ידע הרבה דברים, ידע מי ניצח בפלייאוף, ידע מה מסוכן לאכול ומה בריא לאכול, ידע כמה צריך לרוץ ברצף כדי להיות בכושר, או כמה צריך להימנע מפציעות, דברים כאלה, אז זה הוסיף לו ידיעות, אבל אצל הקדוש ברוך הוא, שאתה מוסיף לו עוד ידע, עד עכשיו לא הכרתם שייכות באמונה. עכשיו אתם... אני חסדאי, לא כזה שער יחוד אמונה, אז עכשיו אני חסדאי פלוס אחד, פלוס שער יחוד אמונה. התחדשו לי ידיעות, אוקיי? אבל לא, אז הקדוש ברוך הוא, ידיעתו של הקדוש ברוך הוא לא כמו ידיעת אדם, לכן שום דבר לא מוסיף בדבר נוסף, אין פרט שהוא לא יודע, אלא הוא, בלשון להעבר, אומר פה, אלא הוא ודעתו אחד, בלשון הרמב״ם. ולכן בפרק שם, בפרק ח', רבנו מסביר, שכמו... כמו שדעתו של הקדוש ברוך הוא מאוחדת איתו באחדות פשוטה ולא מורכבת, אז ככה גם כל הספירות של הקדוש ברוך הוא, כל המידות של הקדוש ברוך הוא, הן מאוחדות ומיוחדות איתו באחדות פשוטה. בשפה של רבנו, באחדות פשוטה ממש.
אז ממילא, גם על המידות, גם על הספירות, חוכמה, בינה, הדת וכולי, של הקדוש ברוך הוא, אי אפשר להגיד שהן מוסיפות בו משהו. אלא הקדוש ברוך הוא, והרצון שלו, והחוכמה שלו, והבינה שלו, והדעת שלו, והחסדים שלו, והגבורות שלו, והרחמים, וכן לזו הדרך, הם כולם מאוחדים איתו ביחד. רק שלנו כבני אדם, אין בכלל את היכולת להשיג את זה בשכל שלנו. למרות, צריך להגיד, באופן כללי ברור שהעמידות הן שונות בצורה מאוד קריטית, בצורה מאוד מהותית, הן שונות מהמוכין. הרי מה זה מוכין? הרי עמידות בדרך כלל זה יחס הזולת. אני מרחם עליו, אני כועס עליו, אני אוהב אותו, אני עוזר לו. אבל מה זה מוכין? המוכין, לעומת זאת, זה גם יחס לעצמי. חוכמה, בינה, דעת, העמקה, כן. זה ביחס לעצמי, רק ביחס לזולת. אבל בכל זאת, לגבי ייחוד עם עצמותו ומהותו, יש לומר שבשניהם, גם בייחוד עם הכוחות וגם עם הייחוד עם המוכין, הקדוש ברוך הוא אחדות פשוטה ממש כלשון רבנו. אבל בשכל שלנו אפשר להשיג את זה. כי כשאדם רוצה להבין משהו שהוא חיצוני לו, מה הוא עושה? מה הוא עושה? אז הוא קודם כל מנסה לתרגם את זה, אינטרפטציה זה נקרא, הוא מנסה לצייר את זה במושגים שלו, להבין את זה בפנימיות שלו. ואז הוא משליך את ההבנה שלו כלפי חוץ. אבל הנה הזה של אחדות פשוטה ממש, אין את זה בעצם בנפש, אז איך נשליך את זה החוצה? למשל, אני לא יכול לקחת את סטיבי וונדר, כן סטיבי וונדר? שמעתם עליו? לא. I just call to say, כן, הוא זמר פופולרי בארצות הברית. כן, למה הוא פופולרי? הוא שר יפה, אבל לא רק זה. הוא עיוור מלידה. עכשיו, למי שהוא עיוור מלידה, כדוגמה, סטיבי וונדר, שמזכר וחיה, הוא כל אחד משהו נוקט, אוקיי? אתה לא יכול להסביר לעיוור מלידה מה ההבדל בין צבע ירוק לצבע כתום. למה? כי הוא לא יודע שהוא רואה רק שחור. זה בעיה. מישהו עיוור מלידה, איך תסביר לו עכשיו? איך תסביר לו את זה? זה לא עולם המושגים שלו. הרבה מובנים, זה עניין כי יש הבדל בין אדם שהוא היה בן חורין והפך להיות עבד, לאדם שנולד בשבי. אז הוא לא יודע מה עושים בחוץ. הוא לא מכיר את המושגים האלה בכלל. אז אם אני רוצה להבין משהו בשכל, משהו שהוא חיצוני לי, אז אני צריך לזהות את זה אצלי, ואז אני יכול להבין את זה. אבל אין משהו שאצלנו שהוא אחדות פשוטה ממש בנפש. סופש אחד הפעמים, האדמו"ר האמצעי, שכבר התיישב בלובביץ', ברוך השם, אבל הוא לא היה שתקוע, הוא לא היה במקום שלו, מסתובב בכל הכפרים וכל הערות באזור. וכל כך כאילו יחידות, קבלת כאן, אחד הפעמים, מי שחסה לו יחידות, ככה בחדר הקטן שסידרו לו, במשך שלושה ימים לאחר מכן, האדמו"ר האמצעי הסתגר בחדר. ולא נכנס, אף אחד לא נכנס, הוא לא יוצא, והסתכלו בחושב הבן, ראו שהוא כאילו שוכב על הרצפה, בוכה, בדמעות, רעידות, שלושה ימים, לא יוצא, לא אוכל, לא שותה. בחדר. כמובן כל החסידים עשו, התחיל לקרוא תהילים, ותענת, לא יודע, אולי זה איזשהו גזרה על עם ישראל. אחרי שלושה ימים הוא יצא, אמרו לו, מה קרה? סיפר עליהם, הגיע לחסיד. וסיפר לרבי שהוא פגם בחטא מאוד מאוד קשה. הוא מבקש, הרבי ינחל אותנו, כן, עורר את הדרך תשובה למטה שובה, שתהיה לנו דרך תיקון. הוא מסביר את בו המצאי שבא עליי חסיד עם איזשהו פגם, אז אני קודם כל מנסה לראות את הפגם אצלי, לראות איפה בדקי דקויות הפגם אצלי, ואז אני מתקן, אתה עושה את התשובה, ממשיך לו תיקון. אבל הפגם שהוא עשה לא מצאתי אצלי. אז איך אני אתן לו תיקון? אז שלושה ימים הוא עשה תעניות וייחודים וכמות, ובכית עשיתי תשובה עד שזהיתי בעצמי, ובדקי דקויות יש לי שורש קטן של הפגם ההוא של אותו בן אדם. עשיתי על זה תשובה, המשכתי לו תיקון. כלומר, כדי שאדם יביא משהו בחוץ לו, הוא צריך לתאר את המושגים שלו להזדהות עם זה, ואז הוא יבין את זה, אוקיי? עכשיו, אצל האדם צריך לדעת שהמרחק בין הנפש לבין כוחות הנפש, המרחק בין האדם עצמו לבין המידות שלו, זה לא כזה רחוק. כמו המרחק והיחס בין הקדוש ברוך הוא למידות שלו, לספירות שלו. אין מה להשוות. הרי בקדוש ברוך הוא כמה מדרגות יש בו? אין סוף. ספרו. טוב, אין סוף. ובאדם, אומר רבנו, באדם יש רק 5 מדרגות. מה הם 5 מדרגות הנפש אצל האדם? 5 הכוחות המרכזיים בנפש שאני אפי רבנו פה בפרק ח', יש את השכל, הכי גבוה, מידות, מחשבה, דיבור ומעשה. איך זאת? איך קובל פה? שכל, מידות, מחשבה, דיבור, מה אנחנו מכירים מלבושי הנפש, כן? ותניה פרק ג', נכון? בחטיבה הראשונה, בזמן אלול, כן, לפני כמעט שנה, אוקיי?
אז אצל, אז אם אצל הקדוש ברוך הוא יש אין סוף מדרגות, אצל האדם יש 5 מדרגות בנפש, וגם יש ביניהם יחס, יש זיקה ישירה בין המדרגות. עכשיו, כל מדרגה היא כמובן הרבה יותר עליונה, הרבה יותר נעלית מהמדרגה שאחריה, אבל עדיין יש השתלשלות ביניהם. כלומר, הבינה והדעת משתלשלות מהחוכמה. המידות משתלשלות מהמוחין. המחשבה משתלשלת מהמידות. הדיבור מהמחשבה. וגם לבסוף המעשה הוא כל צד של הדיבור. כלומר, אז יש ביניהם קשר. אז איך אדם יכול להשיג בשכלו את ההבנה האלוקית? הוא לא יכול להשיג את העניין הזה של אחדות פשוטה ממש. ועל הנדבך הזה מגיע פרק ט'. פרק ט' שכותרתו הקדוש ברוך הוא למעלה מהשכל ולא ניתן להשיג אותו. הוא המשיך ישיר לפרק ח'. מה למדנו בפרק ח'? בפרק הקודם, כן, פרק ח'. אז רבנו התמקד בעניין של אחדות הקדוש ברוך הוא עם המידות שלו. ורבנו הסביר שבגלל שאנחנו נבראים, אז אין לנו כוח, אין לנו יכולת, מסוגלות, להבין את דרך הייחוד, את האופן של הייחוד של הקדוש ברוך הוא עם מידותיו. בגלל שהטבע של השכל האנושי הוא תמיד לצייר את ולהבין את הדברים לפי ההכרה העצמית, הקוגניטיבית של האדם, לפי ההכרה העצמית שלו. אז כדי להעמיק בהבנה הזאת, רבנו מקדים, פותח בסוגריים, והוא אומר, ומקדים, שבעצם המעלה הכי עליונה בנבראים זה מידת החוכמה, זה הכוח של השכל, זה מותר האדם מן הבהמה עין, כן? זה המקום הגבוה ביותר. לכן גם הדרגה הראשונה, מחמשת כוחות הנפש, המרכזים שראינו בסוף פרק ח', זה השכל. וברור שהמדרגת השכל היא לאין ערוך הרבה יותר גבוהה ועליונה ממדרגת העשייה, שהיא המדרגה החמישית הכי תחתונה בנפש האדם, נכון? אבל רבנו מסביר בפרק ט' שאצל הקדוש ברוך הוא נקודת המבט היא שונה לגמרי. אצל הקדוש ברוך הוא לגביו החוכמה, העשייה, הם שווים, היינו אח. כלומר, גם החוכמה שאצל האדם היא הטופ שבטופ, המהלך של האדם, וגם העשייה, הקדוש ברוך הוא החוכמה היא כמו עשייה. זה מה שאומרים, וזהו שאני אמר, כולם בחוכמה עשית. כלומר, החוכמה אצלו היא כמו עשייה, החוכמה זה התחתית המדרגות שלו. כלומר, הקדוש ברוך הוא כל כך נשגב, הוא כל כך נעלם מהעולם במציאות, עד שכלפיו המדרגות הנעלות ביותר, והתחתונות ביותר, היינו אח, זה שווה. כלומר, אני יותר גבוה מליאור, כן? לא ברבה, סנטימטר שתיים, אבל שנעמוד ליד הרב מתניה, שמי שלא יודע, הוא 2 מטר, אז מליאך המליאתה, שנינו כאילו לא זה, אוקיי? כאילו מה? 1.70 מטר, 1.71 מטר, אין הכי נמי, כן? הלאה והלאו, זה לא כל כך משנה. להבדיל, כן? חוכמה, עשייה, מול אין סוף ברוך הוא, כן? מה זה שייך בכלל? וזה רק משל, כדי לקרב קצת אלינו, קצת למושגים שמובנים לנו. ולכן, בכלל, וזה יסוד חשוב ככה שמובנה בין השורות, פיפר קצת, בכלל לא שייך להגיד, שמע, אחי, אני לא מבין את הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא מבינים את הקדוש ברוך הוא. לפי פרק ט', אפשר להגיד דבר כזה, למה? כי מישהו יכול להבין את הקדוש ברוך הוא? מה שייך גדר ההבנה אצל הקדוש ברוך הוא? את התורה שייך להבין, בשכל. את ההלכה צריך להבין. את מחשבת ישראל צריך להבין. אבל את הקדוש ברוך הוא, מה שייך אצלו הבנה? כלומר, שאנחנו אומרים בעצם, הקדוש ברוך הוא לא שייך לגדרים שלנו. כשאני אומר בעצם שאנחנו מבינים את הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו בעצם מצמצמים אותו, אנחנו מגבילים אותו לתבניות האנושיות של הבנה, חוסר הבנה. כלומר, זה כמו שננסה למשש בידיים סברה שכלית בגלל שהיא מאוד עמוקה. תשמע, היסוד, למה התפילין לרבנו תם, יוצאים דרשי, אם זה עשייה או הוויה, הצלחת למשש את זה? מה שייך? זה סברה שכלית, מה שייך למשש אותה? תגיד, צריכת להתחבר לזה, זה מוצא חן בעיניך, אבל מה שייך עכשיו? מישוש על סברה רוחנית. לכן, חשוב להבין שגם כל התארים, שכתוב אנחנו מכנים את הקדוש ברוך הוא, שהוא חכם, שהוא נבון, שהוא רחום, שהוא חנון, הם לא באים לומר לנו שזוהי המהות המוגדרת של הקדוש ברוך הוא. אלא שממנו ידח נמשכו מידת החוכמה, והרחמים, והחנינה, והגבורה, והטיפה וכו'. לכן, בגלל הריחוק המושגים, בגלל הריחוק של הערך, של ההפתיות שלנו למולו,
או בגלל הריחוק של המושגים מהשכל שלנו, אין לנו בעצם אפשרות להבין באמת, באיזה אופן ספציפי, באיזה אופן בדיוק, נאטלו ממנו הספירות, נאטלו הכוחות ממנו. אז מה אני עושה סגב כשאני לא חדת ולהבין? מה אני צריך לעשות? מה שאתה עושה? פשוט להאמין. שאני לא יודע שאני לא מסוגל לדעת מה נשאר לי לעשות. להאמין. כמו שאומר רבנו, שהאמונה מתחילה איפה? שמסתיימת הידיעה. כלומר, לא צריך להיות טמבל. תחליט הידיעה שלא נדע. כלומר, תחליט הידיעה, תדע. עד התחליט, עד הקצה, ועד שלא נדע. כלומר, תחליט הידיעה היא לזכות להם, מה זה שלא נדע? מילה אחרת שלא נדע בעברית? אמונה. כלומר, תחליט הידיעה היא להוביל לאמונה. אבל את שואלתי לתכלית של הידיעה, לסוף של הידיעה, כלומר, לפסגת ההשגה האנושית, השכלתנית, של הקדוש ברוך הוא, של מידותיו, של כוחותיו, של אחדות ברוך של ייחוד אלה, ייחוד התתאה, בנגלה ובנסתר, כן, שיחת קלים, אחרי השרת וכל מיני וכולי, בבלי ירושלים, כן, כמו שאומר אברהם וכולי, אז נושך אמונה. כלומר, בגלל שאני לא יכול לדעת ולהבין, אז אני יכול פשוט להאמין. בעצם כל הספר הזה, בעצם כל ה... זה מכוון בעצם לאנשים שכבר מאמינים, נכון? זה לא בא להחזיר בתשובה דום כאלה. או ש... הגדרת ספר התניא זה תשובות לכל השאלות. גם אדם מאמין, יש לו שאלות לפעמים. לא, גם אדם מאמין אולי, אבל אדם שלא מאמין. אז אתה לא יכול להגיד לו ש... מה שאפשר לעשות זה להאמין. בסדר, אז מה נגיד לו? תחיל את הידיעה? תתחיל להעמיק, לדעת את הקדוש ברוך הוא, ואז תאמין בו. השיטה החבדית היא לא שיטה להמי ארצות. היא לא אומרת, תהיה טמבל ויהיה בסדר. אתה רוצה לבוא את הקדוש ברוך הוא, אני מקדוש ברוך הוא? צריך שכל, צריך התבוננות, במחשבה, בדיבור, במעשה. התבוננות כזאת, התבוננות כזאת, אני צריך להדחיל אורחים הוא, יראה ואהבה טבעיים, כן, בפרק, או לעורר אותם, או לראות אותם, זה עבודה, ספר התניא זה לא קטנה. צריך לעבוד. כדי לזכות לאמונה, צריך לעבוד. זה סיפור על רבלייבל אגר מלובלין. כן, הוא היה נכד של רב עקיבא איגר. כן, זה סיפור הזה. נחזור עליו בקצר צרף. אני לא אספר איך הוא נהיה מניח סדקות, כל אחד זה תמיד של מי השילוח, ורב צדוק, הוא היה חברו אותה. אבל שהוא מבית של מתנגדים, בית של לא חסידים, נכד של רב עקיבא איגר, ובסוף, לא משנה מה שקרה, הגיע לקוצי השם שנה שלו, אחרי שנה חזר. ושהוא חזר הביתה, אמר לו האבא שלו, נו, מה כבר למדת בקוץ? הוא אומר, עכשיו אני יודע מי שאמר והיה עולם. אמר לו, מה כל אחד הזה? קרקע למשל, תגיד לי, מי באת על השמיים ודארת? השם ברא! אתה רואה גם הוא ידע. הוא אומר, לא, אבא, לא הבנת. הוא אמר את זה. אבל אני יודע את זה. זה משהו אחר לגמרי. ומי שיודע את זה, אז גם מגיע לדרגה שמעל הידיעה. שזו דרגת האמונה. לכן, בזוהר הקדוש, הספירות מכונות רזה דה מיימנותה, סוד האמונה. כלומר, לדעת, לזכות לאמונה פשוטה באחדות המיוחדת הפשוטה של הקדוש ברוך הוא, שמאוחד ומיוחד עם הכוחות שלו, עם עשר הספירות, זה רזה דה מיימנותה. זה באמת הסוד של האמונה. בגלל שזה למעלה מכל הבנה שכלית. והראה לנו סיכום תמציתי של פרק ט'. ועכשיו, ושאתם נרגשים כמוני, אנחנו עוזרים עכשיו לפרק י'. פרק י' כותרתו היא אחדות הספירות עם הקדוש ברוך הוא. אז הסברנו מקודם שהספירות מאוחדות עם הקדוש ברוך הוא באחדות פשוטה ממש כמו רבנו, ולא ניתן להבין זאת בשכל אנוש. אבל, עם זאת, לחזן ניתנה רשות לתת לנו קצת משל, אבל קצת כדי לקרב אל השכל האנושי שלנו, לשכל המוגבל. ולכן חכמי האמת המקובלים המשילו את הספירות לאורות. קוראים לזה אורות. אורות זה לא חיבור של הרב קוק. אורות, גם חכמי הסוד קוראים לספירות, להשפעות האלוקיות קוראים אורות. ולפי המשל הזה של אורות, נוכל קצת לקצת ללמוד על הייחוד של הספירות עם הבורא, כמו שיש לנו ייחוד אור השמש, הקרניים, עם השמש עצמה. מה שכבר למדנו על ייחוד האור במאור, כן, בחלק הראשון של הספר. על דרך הרמז נציין שכמה זה אורות בגימטריה? תרי"ג. כן, אורות זה גימטריה תרי"ג, וזה פשט. זה לא סתם ככה.
עכשיו, כיוון שהשמש מאירה למרחקים, אז ודאי שמע מינה שגם בגוף כדור השמש, מה יש? יש אור. אלא שהאור שהוא ביותו בתוך כדור הארץ, בתוך כדור השמש, אז הוא בכלל לא מורגש, כמו האור שמגיע לכדור הארץ. אלא שהאור נמצא בכדור השמש, אז הוא כלול ומאוחד עם קורו, נכון? בכדור השמש. ובעצם שהוא במקור, הוא במאור, אז כדור השמש ואור השמש הם לגמרי דבר אחד. עכשיו, באמצעות המשל הזה נוכל להבין קצת, טיפה, אודות העניין של ייחוד הספירות בקדוש ברוך הוא, באופן של אחדות פשוטה ממש. אבל זה רק קצת יותר לנו, כי תכלס, אנחנו מהנביא, גבור דרכיו מדרכנו, דרכיו מדרכי. אנחנו לא באמת, אין לנו באמת שום יכולת לקלוט ולהבין בשכל משיב את העניין הזה. אלא רק צריך להאמין, כמו שראים בפרק ת'. אז במבט כולל, אפשר לסכם ולהגיד ששני העניינים שעסקנו בהם עד עכשיו, מתחילת הספר, שזה בעצם ביטול הנבראים לקדוש ברוך הוא, וייחוד הספירות עמו, באחדות פשוטה ממש, אפשר לומר שבעצם הם נובעים מאותה נקודה, אני אחזור על זה, שגם המקום של ביטול הנבראים לקדוש ברוך הוא, וגם הייחוד לקדוש ברוך הוא עם הספירות, עם הכוחות שלו, שניהם נובעים מאותה נקודה שהיא נקודת היסוד הבריח התיכון של כל שאר הייחוד והאמונה. ומה הנקודה הזאת? הרי התוכן של הפסוק שפותח את הספר הזה, ועד אתם יכולים לחולי, בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. כלומר שהקדוש ברוך הוא אחד יחיד ומיוחד ואין עוד שום מציאות מלבדו, אין מלבדו יתברך. עכשיו האחדות המוחלטת, האחדות האבסולוטית הזאת היא באה לידי ביטוי בשתי עניינים הנ"ל. כלומר א', מלבד הקדוש ברוך הוא הכל לא קיים, כלומר הכל עין ואפס ממש. ממילא כל המציאות שמטבע היא בעצם איננה, היא לא קיימת ביחס אליו בדבר אפקטיבי. ובית, לא רק שבלעדיו אין כלום, אלא גם כל מה שקיים ונוכח, אפילו הספירות, לא חיין זה, הכל זה אלוקות. ובעצם בהמשך פרק י' מהחצי השני של פרק י' ועד סוף הספר, אפשר לראות שרבנו עכשיו מתחיל לבאר לנו סדר ההשתלשלות, שמבינו שגם, גם בסדר ההשתלשלות של האלוקות, יש לנו שני צדדים. צד אחד, זה ההשתלשלות כפי שהיא ביחס לקדוש ברוך הוא. צד שני, זה ההשתלשלות האלוקית כפי שהיא ביחס לנבראים, עיני השכל ועיני הבשר. עכשיו כמובן, שלגבי הנבראים, סדר ההשתלשלות מתחלק לדרגות שונות ואין סוף פרטים, כי יש צורך בצמצום, כפשוטו, לא כפשוטו, ואדם קדמון, וטנטה, ועולמות העקודים, הנקודים והברודים, והצילות, בריאה, יצירה ועשייה, ועריך, עתיק, ועריך, והבא, וגם וזה, ונוג, וכו', הרבה פרטים. עד שהאור האלוקי יהיה מסוגל להתלבש בנברא הפרטי, לחיות אותו ולעבוד אותו ממש. אבל מה שאמרנו מקודם, שהספירות מכונות אורות, זה כמובן לא ביחס לקדוש ברוך הוא, אלא זה ביחס למה? זה ביחס לנבראים. כמו שראינו במדרשי חז"ל, שהבריאה ביום הראשון הייתה מכוח מידת החסד, וביום השני מידת הגבורה, לכן מחלוקת מהעליונים, מים תחתונים, וגבול של יבשה וים. כלומר הספירות שהם כביכול גדרים מוגדרים, גדרים מוגבלים באלוקות, הם השורש לכל התכונות של הנבראים באותו יום. בואו נעשה שיש מידת הספירה, כלומר ביום השלישי כל מה שנברא עולם הצומח, כי יש לו תכונות של מידת התפארת האלוקית. ביום הראשון נברא האור, כי מידת החסד האלוקית. לכן, בעצם בשיעור הבא נראה איך העניין הזה של עשרה מאורות שמושתתים על הספירה, או לשבע הספירות, איך הדברים האלה בעצם, איך הדבר הזה כבר קשור לכסבי תאותיות התורה, שהן מסתלשלות מעשרה מאמרות. ועד בזה נסגור בעצם את כל החטיבה שעשינו את הספר, וזה בעזרת השם יהיה בשבוע הבא. ובשבוע הבא להכין פרק י"ד, פרק י"ב, ובעזרת השם יאכלו ענבים ויסבאו. יש זכות גדולה לסיים את שער ייחוד האמונה, ולאחר מכן נמשיך בגרת התשובה, ועד סוף מלכת בעזרת השם נסיים את כל המהלך של ספרה של בינונים, גם ליקוטי אמרים, תניא קדישא, גם שער ייחוד האמונה, וגם מגרת התשובה. ברוך ה' לעולם. אמן. אמן ואמן.